עושים סדר עם ארי קונדו ומיכל מצוב, פרק 12 ושלב 4, ממשיכים. בוקר טוב, אני עכשיו עשיתי את ההליכה היומית שלי, על הדרך גם הספקתי סידורים. עכשיו אני בדרך הביתה. לאחרונה, כל פעם כשאני רוצה ללכת לאנשהו, אז במקום לקחת אוטובוס, אני פשוט הולכת ברגל, ואז אני גם עושה את ההליכה היומית שלי, וגם נהנית מהאווירה, חושבת על החיים. אז זה אחלה זמן כזה, חוט עם עצמי. ממליצה לכם גם, אם אתם יכולים ללכת ברגל במקום לקחת תחבורה ציבורית, אז למה לא? שלום חתולי. בקיצור, וככה אני מרגישה שאני פחות מתעצלת, אני יותר גאה בעצמי. חזרתי הביתה, ועכשיו אנחנו נעשה את הסדר שלנו. אז היום אני הולכת לסדר את החדר מקלחת, שהאמת סידרתי אותו המון בבלוגים, אבל כל פעם אתם יודעים, צריך לרענן מחדש, כי מצטברים עוד דברי טיפוח, ונוצר המון בלגן עם הזמן. ככל שיש יותר דברים, ככה אני גם גורמת ליותר בלגן. זה תמיד מחזיר אותי איכשהו למינימליזם, לזה שכשיש לי פחות דברים, זה גורם לי ליותר סדר, וכשיש לי הרבה דברים, אני לא מצליחה לגרום לזה להישאר מסודר. ואם כבר מדברים על כל המינימליזם והסדר, אם אתם נהנים מהוולוגים של העושים סדר, אז אתם מוזמנים להירשם ולהפעיל את הפעמון. לפרגן בלייק זה תמיד בחינם. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. מיכל, תגיעי לפואנטה. אני יכולה להגיד שככל שנפטרתי מיותר דברים, ככה הרגשתי פחות לחץ. פתאום יש לי יותר רעיונות, כאילו יותר השראה. פתאום יותר מסודר. אני מרגישה שאני פחות חנוכה. בקיצור, חופשייה. וכשהיו לי מלא דברים, הרגשתי מועקה כזאת. הרגשתי בלגן בראש וגם פיזית. ואני לא באה לשכנע אתכם להיפטר עכשיו ממלא דברים. כאילו, אם אתם רוצים לעשות את זה, תעשו. אם לא, לא. אבל כאילו, אני מנסה להסביר איך זה משפיע עליי, כל התהליך הזה. באיזשהו מקום אני אומרת, וואו, איך לא עשיתי את זה לפני כן? אני מרגישה שהפסדתי עולם שלם, ופתאום בגיל 28 עליתי כאן על משהו שאנשים יעלו עליו לפניי, אבל לא נורא, העיקר בסוף הגעתי לזה, ואני מבסוטה. חפרתי את החיים, אני אומרת בוא נתחיל עם הסדר, כי יש לנו מלא. אז כרגיל, תמיד כשאני עושה סדר, אני צריכה קופסאות כדי שאני אוכל לשים בפנים את כל הדברים. אני חושבת שהקופסה הזאת תספיק לי, ענקית. ונראה לי אני אשים כאן את כל הדברים שאני אעיף, כאילו את כל הדברים שהם נגמרו. ובעצם אני הולכת למחזר אותם, כמובן, כי זה פלסטיק או שזה שביר. וגם אני אשים בקופסה הזאת את כל הדברים שפג תוקפם. וכאילו הם כבר, אתם יודעים, התקלקלו, נמצאים אצלי מיליון שנה ואני חייבת להוציא אותם, כי זה לא טוב למרוח על הפנים מוצרים שהם כבר לא בתוקף. אחרת אתם חלילה, אתם יודעים, האור שלכם, אל תשחקו איתו. ובשקית הזאת אני אשים מוצרים חדשים שאני לא צריכה, שאני לא אשתמש בהם, ואני אביא אותם לחברים, משפחה, כמו שאני בעצם תמיד עושה, ואז יהיה לי קצת מתנות להביא. אני ממש אוהבת לעשות את זה, רק שתדעו שהחברים והמשפחה שלי כבר התרגלו לזה. אז הם לפעמים שואלים אותי, מיכל, יש לך איזה משהו להביא לנו? איזה סדר שעשית לאחרונה? ואני כזה, אל תדאגו, סידרתי אתכם. וכמובן, מה שהם לא רוצים, אני פשוט תורמת. כמובן, המוצרים הם חדשים, טובים, אני לא אביא דברים שהם מקולקלים או משהו כזה. אז כמו תמיד, אני מראה לכם קודם את הבלגן המקסים שלנו. קבלו, איזה יופי, נכון? שתבינו שחצי מהדברים כאן גמורים. יש לנו, וואו. ליטרלי זה מפוצץ, אי אפשר למצוא ככה כלום, וואו. הבלגן שכאן, אימא לבה בלה. הרמה של מוצרי טיפוח, אי אפשר להגיע כאן לכל דבר, אני, אוי, שאני לא אפיל הכל בטעות. הרבה מכאן כבר ביי ביי. אני חייבת כבר לשים את הדברים בארגוניות, כי הבלגן הזה ימשיך לנצח אם אני לא אעשה את זה. וכאן תמיד זה המוצרים שאנחנו משתמשים בהם ביום יום, גם כאן צריך קצת למחזר ולהעיף.
ויש לנו את המקלחת, שגם כאן צריך קצת לעשות סדר. אני אגיד לכם את האמת, אני די צריכה לתקתק את זה. פעם אני לא יכולה למשוך את זה עד הערב, כי בערב יש לי משהו אחר, אתם תראו בהמשך. אז זה אומר ששוב אני לא אעשה כאן ערימה ענקית כמו שבדרך כלל אני עושה. גם בפרק הקודם לא עשיתי את זה. מרי, אל תכעסי, למרות שאת בכלל לא רואה את זה. אז בדיוק כמו פעם קודמת, אני פשוט עכשיו הולכת לקחת את כל המוצרים שסיימתי אותם ופשוט לשים בקופסה שלנו. אז כל המוצרים שאני רוצה לשמור לעצמי אני אשאיר בתוך המגירות. יאללה, זה הזמן להעיף. גמור, גמור וגמור, מקסים. גם זה סיימתי, בקושי נשאר. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win at life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way, to win at life, I never miss, that's fact, taking big swings, each hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light, ain't got time to kill, I got time to feel, I took a red pill, I know life's short so I wanna live real, but how is it supposed to feel? וואי, זה מה זה טוב לטאמבנייל. סיימתי להעיף את כל המוצרים שסיימתי, אז כל זה ילך למחזור, וגם את השקית הזאת מילאתי בכל מיני מוצרים חדשים. האמת שהיא די כבדה, הצלחתי לצמצם המון, כי קבלו כמה נשאר, אני יודעת שזה נראה מבולגן, ואני חייבת להעביר מגבון, אבל וואו, איזה הבדל מקודם, נכון? אז אני אעשה כאן סדר, אני כמובן לא אשאיר את זה ככה, גם כאן העפתי לא מעט דברים. מה יש לנו כאן? זה נגמר למחזוריישן. זמן לנקות את המגירות. אני הולכת להמשיך את הסדר עם הארגוניות האלו שאין מישהי אין, ונראה לי שאני יכולות להתאים. אם ראיתם את הפרק הקודם שסידרתי את המגירות בחדר עבודה, אז ראיתם כמה שהארגוניות ממש עזרו לזה להיראות הרבה יותר יפה. They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit. אם להיות ממש כנה, אני סופר עייפה. תמיד כשאני עושה עושים סדר, זה גורם לי ממש לכאב ראש ולעייפות כזאת. אז מצאתי עוד ארגונית שאני אוכל להכניס לכאן את כל המוצרי טיפוח הקטנים האלה. אתם יודעים, כל הדוגמיות שבדרך כלל עושות בלגן. אז כאן אני אשים אותן. Visions in my head, like memories after death, to be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. סיימתי, וואו. אז יאללה, סיור בחדר מקלחת אחרי שהוא מסודר. דבר ראשון, נקי. דבר שני, תראו איזה פלס זה עומד. וואו, מרנין. המגירה, קבלו. אתם זוכרים כמה היה בהתחלה? כמה מפוצץ זה היה? וואלה, הורדתי יותר מחצי אפשר לומר. וכל המוצרים שכאן מלאים לגמרי, חלק אפילו חדשים. ועכשיו הרבה יותר קל לי למצוא כל מוצר. זה לא ככה בערימה מטורפת. המגירה השנייה, היא לא רעה. תשמעו, מקודם היא הייתה יותר גרועה. אז כאן מאחורה, בקושי יש דברים, כמו שאתם רואים.
מכאן כל המסכות, דוגמיות קטנות ומוצרים שהם לנסיעות. זה כן קצת מפוצץ, אבל זאת המגירה שבתכלס אני הכי פחות משתמשת בה ביום יום. קבלו איזה יפה זה. תשמעו, אני לא פרפקציוניסטית, אבל יחסית זה גם עומד פלס. זה לא מפוצץ, אין כאן הרמונת. סידרתי את זה לפי הגדולים מאחור וככה הקטנים מקדימה, וגם לפי שיער, גוף, פנים, גם כאן הכל מלא, אין כאן מוצרים שהם ריקים. מקודם הבלגן היה כי הרוב היה ריק. ויש לנו את החלק של ניקיטה, שאם אתם זוכרים זה פשוט היה מפוזר. אז ארגנתי לו את זה בצורה יפה עם הארגונית הזאת. בוא נקרא לו, נראה איך הוא יגיב לסידור הזה. ניקיטה! וואלה, נראה טוב, אתה יודע. בכיף. מוש מוש. ואז יש את החלק שלי, שגם אותו כמו שאתם רואים ארגנתי בארגונית. כל מיני דברים שאני משתמשת בהם ביום יום שלי. וכאן זה המגבות שמסירות איפור, וכאן גם פדים שהם רב פעמיים. הארגונית הזאת מביוטיקר נראה לי, עם צמרוני גפן. כאן גם סידרתי מוש מוש, אני מאוד אוהבת. ואחרון חביב, המקלחת. איך אני אוהבת להגיד אש על הגולש. אז נראה לי שסיימנו. אני אראה לכם מכמה מוצרי טיפוח נפטרתי. בואו נבדוק קודם כמה מוצרים סיימתי. 1, 2, 3. וארבע ואחרון. זהו, נגמר. תראו איזה בלגן עשיתי רק כדי לספור לכם הכל. בוא נספור גם את מה שאני מביאה לאנשים. ו-72, ובאמת אחרון חביב. סך הכל נפטרתי מ-72 מוצרים, שזה מלא. וואלה, אני סופר גאה בעצמי. אז אנחנו כמה שעות אחרי, כבר ערב. השעה עכשיו 6:30. אני נמצאת עכשיו באוניברסיטה. מלא זמן שלא הייתי באוניברסיטה. תכלס מאז הפעם ההיא שעשיתי את התואר שלי, שזה היה מלפני מיליון שנה, ככה זה מרגיש לי. אז אני עכשיו בדרך להצגה של אורטלוש, חברה שלי, שאם אתם לא יודעים, היא עושה תואר גם בתקשורת וגם בתיאטרון, והיום הם מעלים הצגה, אז היא קיבלה תפקיד מאוד מרכזי. וואו, הגעת למקום הנכון. אז באנו להרים לה. הנוף כאן מהמם בטירוף, וקבלו, רואים מכאן את הים של חיפה. איזה יפה את, איזה לוק. קבלו את השלט, והנה אורטלו שלנו. הנה השם של האורטל פלדמן, השופטת, אופה. תראו מי כאן, השחקנית שלנו. תודה רבה, אתמול שכחתי שורות. שכחת שורות? לא מתאים לך. ולא שמתי לב אפילו, וזרמתי עם זה. לא נורא, אבל הקהל לא יודע. אני יודעת. שאת טועה, אין להם מושג. אני מפקידה בידכן את המצלמה שלי. ברור, אנחנו נצלם. את מתרגשת? אני יותר מתרגשת שבאתן, זה ממש מחמיא לי. אני לא לוקחת שום דבר מובן מאליו. כן. ועצם זה שבאתן עד לפה, זה ממש מחמם לי את הלב. ברור, מה, לא, ברור ש... אני גם ביקשתי ממך להגיע עוד לפני שאמרת לנו שיש את ההצגה. אז סוף סוף נוכל לראות אותך משחקת, למרות שאנחנו יודעות שאת משחקת טוב. תודה. אבל באנו כזה לעשות כאן הרמות. אני הולכת להיות תפקיד של שופטת היום. ראינו. שופטת מאוד... קשוחה. קשוחה. כן. מאוד קשוחה. מי זה? אדוני, אני מדברת אליך. אדוני, אדוני, אתה בבית משפט. מה זה הבן אדם הזה? זה רמאות, זה פשע. מי זה? לא רוצה לראות גברתי. ג'ון פרוקטור. איזבת פרוקטור אשתי. איזו צילוק, אדוני, זה ביזיון בבית משפט. שלך עליו ומוכח בזמן ש... של הנבזית, גברתי? אני מבקשת שתשקלי את זה. אני נפגעתי, גברת דנפורט. אני ראיתי איך הדם שלי שוטט. יום יום הייתי קרובה להירצח, כי עשיתי מה שהייתי צריכה לעשות. כי הצבעתי על השטן, על אנשי השטן. וזאת התודה, זאת התודה, להיות חשודה בעינייך, מוכחשת, נחקרת כמו זאת. את לא חשודה בעיניי. ידה? מה זה? מה קרה איתה? לא יודעת. זאת רוח. רוח קרה בה. אביגייל. כבוד השופטת, אני קופץ מקור. רוח, רוח.
לא רוצה לשמוע ממך מילה, מרטין. השמש עומדת לזרוח, אדוני. תתייעץ בבקשה עם אשתך, ושהשם יעזור לך, ותפנה עורף לעולם הזה. השחקנית שלנו. מקסים, באמת. תודה. היום לא שכחתי טקסט. והיא קיבלה איזה מתנה. בואו נראה מה הביאו לאורתה, קודם כל בואו נעשה קצת ככה. אנבוקסינג. ועכשיו נפתח את זה. מה יש כאן? פתאום קופץ משהו. לא, אני כבר ראיתי מה זה. אוקיי, אוקיי, אני פותחת. אוקיי. זה מתכתי. זה מתכתי, זה מתכתי. וואו. ופה ההיתוך ציד המכשפות. זה כוס. ויש פה תמונה. ויש כאן תמונה. אה, הנה, על הכוס. ויש כאן תמונה שלך. תראו איזה יפה הנוף בלילה. אימאלה ואבאלה. כמה שזה מואר. וואו, זה מדהים. באנו לאכול, כל אחת מצלמת לסטורי. ולעוד תוכן ועדכונים ממני, אני מזמינה אתכם לעקוב אחריי גם באינסטגרם ובטיק טוק. וכמו שאתם רואים, עשינו הפעם ארוחה קצת יותר חגיגית, ככה עשינו חגיגות לכבוד סיום ההצגה של אורטלי. אז שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש.